מה הוא מילון? כן, אז אתם רואים, זה הערך של המילה מילון אצל בן יהודה, אתם רואים את המשולש הזה, את השלשלת הזאת על יד המילה מילון, זה מציין את זה שבן יהודה ציין באמצעות שלשלת את המילים שהוא אמר שהוא עצמו חידש, הוא חידש כ-200 מילים, פחות או יותר, ומה זה בעצם מילון? מילון זה... זאת משפחה, יש המון סוגים של מילונים, וגם המשימות שכל מילונאי לוקח על עצמו הן שונות, ויש שפות שלמות, יש שפות משנה, יש מילונים של קטגוריות בתוך שפה, השוואות, מילונים דו-לשוניים, תלת-לשוניים, מכל הסוגים והמינים. אבל מה התפקיד של, של המילון בעצם? וכאן השאלה הגדולה, האם הוא משקף את, את השפה או מעצב אותה? כמובן שהתפקיד הראשון שלו הוא לשקף. זאת אומרת, להראות איך... מהו אוצר המילים שמשמש את דוברי שפה מסוימת בתחום מסוים, אם זה מילון כללי של, של מכלול השפה, בזמן שבה, שבו המילון נכתב. וזה התפקיד הראשון, הוא צריך לשקף את זה, הוא צריך לשקף בצורה כמה שיותר רחבה, וכמה שיותר מדויקת, אבל הוא כבר מעצב, כבר לאט לאט, קודם כל במה שהוא מכניס למילון. זאת אומרת, למשל על מילון אבן שושן, האדום החדש, הייתה טענה, למה הוא הכניס המילות סלנג? אני לא אצטט כמה מהם, בשעה שמילות סלנג הם... ומצד שני, בן יהודה עצמו אמר שהוא מסרב להכניס מילים לועזיות למילון שלו. פרט למילה אחת שהוא הסכים, וזה המילה אנדרוגינוס, הוא גם מסביר למה. אבל, משום מה, אבל הנה תראו את מילון אוקספורד הגדול, המילה קוק, בריטיש מייל ברד, כן? זאת אומרת, זה מין, זה אוף, אינפורמל, a friendly form of address among men, קוק, ולגר סלונג, a man's פינס, ובריטיש אינפורמל מס נאו. זאת אומרת, הוא כבר אומר, אוקיי, אתם יכולים להשתמש במילים, אבל תזכרו להשתמש בזה במקומות הנכונים. כאן הוא כבר תופס את התפקיד המעצב, או אני אתן דוגמה ממילון אבן שושן, שוב, המילה תובנה הייתה מילה שעד לפני כמה שנים, האקדמיה לא השרה אותה, מכל מיני סיבות שונות ומשונות ומופרכות, ובמילון 93 של אבן שושן הוא כותב שזה שפת דיבור. התובנה זה דבר אחרון ולא שפת דיבור, אבל הוא לקח על עצמו לשקף את האקדמיה כמוסד העליון שמחליט איזה מילים הן נכונות ואיזה לא. זאת אומרת, תפקידי ה... וגם אני, כשאני אדבר קצת על המילונים שלי, אזכיר אותם, על מילון הסלנג אין מה לדבר, שיש בו איזשהו יסוד מעצב, אבל גם במילון הצירופים, ההחלטות שלי, איזה צירוף לשון לקחת ואיזה, על איזה לוותר, הן כבר מגדירות איזושהי תחום תרבותי, איזשהו מכלול תרבותי. עכשיו, מי האנשים שכותבים מילונים? תתפלו, בלשנים לא כותבים מילונים. עכשיו, קראתם לי בלשן, אני תמיד הגדרתי עצמי כלשונאי, כחוקר לשון, כמובן שברגע שעשיתי את המחקר הגדול שלי על השפה הצבאית, אני חושב שזכיתי גם לתואר הזה ביושר, אבל זה לא עיקר הפעילות שלי, ואת המילונים שלי לא כתבתי כבלשן, אלא דווקא כמי שזאת השליחות המרכזית שלי, פונה לקהל רחב ונותן לו כלים שימושיים. ורוב האנשים שכתבו את המילונים הגדולים גם בעולם, כולל מילון אוקספורד שהתחיל, מי שראה את הספר הפרופסור והמשוגע, שלא היה בלשן, אבן שושן היה מורה בתיכון, ובן יהודה כותב, לא רק שהוא לא היה בלשן, אלא הוא לא אוהב בלשנים, הוא לא אוהב את המקצוע הזה. יהודה גור היה פובליציסט, ותן אבנאון היה איש ביטוח. זאת אומרת, אחותו, אגב, שושנה בת, שכתבה את מילון ההווה, הייתה אכן בלשנית. עכשיו, כאן יש נקודה מאוד מעניינת, והיא עולה מאוד, למשל, בסרט הפרופסור והמשוגע, אנחנו רואים את העבודה רבת השנים של מרי המילונאי, והוא...
איכשהו עובד, אמנם יש לו צוות, אבל בעצם מילונאי הוא אדם, המילונאי המרכזי, גם אם הוא עובד בצוות, הוא אדם בודד, הוא אדם שיוצר יצירה כפי שאמן יוצר יצירה, ונכון שיש גם מילונאים שנוצרו בצוותים, אבל בן יהודה עצמו היה בעניין הזה מאוד פשוט. כי באו אליו טענות, למה אתה כותב את המילון לבד? למה אתה לא לוקח חבר, הוא אומר, חבר חכמים? והוא אומר, אין ספק שיש יתרונות לעבודת חבר חכמים, אבל בכל זאת, יתרונות מלאכת יחיד מבחינת איכותה הרוחנית של המלאכה, איכותה הרוחנית, שימו לב, מכריעים את הכף. עכשיו, סמואל ג'ונסון, מייחסים לו את האמרה, אני לא מצאתי אותה, אבל זה מיוחס לו שכתיבת מילונאי, מילון זה הדבר הכי קרוב לגיהינום. אני קצת אסביר במה מדובר, אבל זה בהחלט עבודה מייסרת, ואתה עושה אותה לבד, ובוא נאמר, הדבר שמחזיק מילונאי, זה לא עצם העבודה שהיא מאוד אפורה ולפעמים מאוד מתסכלת, אלא הדימוי הזה שבסופו של דבר יהיה מילון על המדף. אני אומר על המדף, אני מתכוון לספר, אני מדבר קצת גם על מילונים דיגיטליים, שזה סיפור בפני עצמו. מצד שני, ואני, שוב, אני קטונתי על יד אנשים כמו מרי ובן יהודה וכולי, אבל החוויות שהם מספרים עליהם, בחוויות שגם בסרט וגם בדברים שמספר בן יהודה וגם אחרים, הן דומות מאוד לכל מי שעוסק במילונאות. אצל מרי הייתה תפיסה של חוכמת המונים. הוא אמר, מצד אחד, אני אחראי על המילון, אני כותב אותו, אני מחליט מה יש בו, מצד שני, אני לא כל החוכמה בידי, זה לא חוקר אסטרופיזיקאי שחוקר איזשהו פלנטה בשמש, והוא מכיר אותה לפרטי פרטים. השפה, וזה אני גם לומד מהפעילות שלי בתוך המרחב הישראלי, השפה היא של כולם, הידע מבוזר. אנשים יודעים דברים שאחרים לא יודעים, גם אם, והם לא צריכים להיות בשביל זה, לא בלשנים ולא מלומדים. יש המון ידע שמבוזר, ומה שאני צריך לעשות זה ליצור מנגנון שיאפשר לידע הזה לזרום אל המילון, וכמובן נבדוק אותו, וראה שאין דברים מופרכים, אבל חוכמת ההמונים היא הייתה המפתח להצלחה הגדולה של מילון אוקספורד בשעתו. מי שראה את הסרט רואה גם איך זה עובד, זה דבר פנטסטי, כי בסוף הפרופסור המשוגע זה בן אדם שיושב בבית משוגעים, והוא מקדיש את חייו למצוא ערכים למילון, ובעצם הוא כמעט מציל את המילון הזה מקליה. אני למשל, אחרי שכתבתי את מילון, שני המילונים, אבל מילון הצירופים במיוחד, פיזרתי את זה, כתבתי את זה לבד, ואז פיזרתי את זה ל-40 יועצים, כל אחד בתחומו, של ספורט, של תחומים, וכל אחד מהם העיר את הערותיו, ועל הבסיס הערות האלה ערכתי הרבה מאוד שינויים והשרות, כך שיש פה דיאלקטיקה מאוד חשובה בין המילונאי הבודד, לבין האנשים שהוא נעזר בידע שלהם, והם אלה שזורמים על המילון. עכשיו, בין השני, אני מדבר כאן בין שני מילונים, נגיד בין המילון של בן יהודה, שאני מוכרח להגיד שהוא פשוט מופלא, עבודה מופלאה של אדם אחד, למרות נכון שהוא לא הספיק לסיים אותו, אבל הוא יוצר את התשתית. הוא לא רק יצר את התשתית למילונאות החדשה שבא אחריו, וכבר התעדכנה הרבה יותר, עם הרבה יותר מידע והרבה יותר ערכים חדשים שנכנסו, כי העברית, אוצר המילים הלך והתפתח, אלא הוא גם הורה את הדרך איך לכתוב את המילון, והוא עצמו ישב ולמד, הוא קרא כמעט כל מה שאפשר בכתבי היהדות לדורותיהם, ומצא שם שימושים, אנחנו נראה אחר כך כמה אפשרויות. אותו דבר ג'יימס מרי, מילון מכונן, מילון מתחיל, ולא כולם הבינו את זה, ואפילו, איך אומרים, עמיתו ואויבו, חיים נחמן ביאליק, מאוד מאוד לא קיבל את העבודה של בן יהודה, היה ביניהם ממש דם רע, והוא כתב על הדברים האיומים, והוא כתב למשל, בן יהודה עושה מזה 20 שנה, ועדיין נמצא באות א', הגיע הזמן שייתן את זה לבלשנים מומחים. אגב, זה אומר דבר חשוב,
שמילון גם צריך לדעת מתי לגמור. זה נכון שהעבודה של בן יהודה, הוא היה אדם מאוד חולה, ורק 10 שנים האחרונות בחייו, הוא ממש עסק בזה, הוא לא יכול היה להספיק הכל, אבל אני אישית מכיר כמה אנשים שהתחילו לכתוב מילונים, והם לא מצליחים לגמור. זאת אומרת, זה גם עבודה שאתה צריך לדעת מתי לגמור, ובסוף אני אתן על זה איזושהי אנקדוטה לגבי איך גומרים מילון. עכשיו, מול המילון, המילון מופיע כספר. העניין הזה שספר, שהמילון הוא ספר, הוא מאוד מאוד משמעותי. כי מה זה ספר? בעולם דיגיטלי יש הרי טענה שהספרים מיותרים, נכון? כל המידע הרבה יותר נגיש באינטרנט. אבל ספר הוא, הוא עדיין המוסד, הוא הדבר שהוא נמצא על המדף, הוא זה ש... קונה את מקומו בתרבות, בשעה שחומרים דיגיטליים, יש אולי מיתוג של, של, של האתר ושל, וכדומה, אבל אין להם את הנוכחות שיש לספר, ואני יכול להגיד שזה נפלא שאתם עכשיו מעלים את בן יהודה לאינטרנט, אבל אי אפשר היה להתחיל מזה שזה עולה לאינטרנט, כי אז לא היה מילון בן יהודה, אז לא היה את המוסד, אז לא היה את המיתוג הזה של המילון המכונן הזה, כנה לגבי מילונים אחרים. זה נכון שיש עוד מילונים, יש כבר מילונים דיגיטליים, שהתפקידים שלהם אחרים, השימוש עליהם הוא אחר. אחד השימושים למשל במילון שהוא ספר, שאפשר לקרוא אותו. אפשר לשבת ולקרוא מילון מהתחלה ועד הסוף, אני מכיר אנשים שעושים את זה, גם אני עשיתי את זה מדי פעם, מה שלעומת זאת, האינטרנט הוא כולו כבר ממוקד שימוש, אתה מחפש מילה, אתה נכנס אליו, הנה מילוג, עכשיו אני אגלה לכם פרט רכילאי משפחתי, מי שיצר את המילון מילוג הוא הבן שלי, יותם רוזנטל, שהוא למד בלשנות חישובית, אנחנו מאוד אוהבים אחד את השני, אבל הוא עשה את המילון הזה בלי שהוא התייעץ איתי אפילו פעם אחת, פרט לשם. ישבנו על כוס קפה וזרקנו שמות, ושנינו הגענו לזה שמילוג זה השם המתאים. הוא עבד לבד, והוא עבד בשיטות של אוטומציה, אני לא יודע מה הוא עשה שם, הוא יצר יצירה מזהירה, יש לו עשרות רבות של אלפים כניסות מדי יום, זה גם בנוי על... עסקית, זה כמובן המודל המתאים. על כל פנים, יש המון יתרונות למילון דיגיטלי. צריך להודות על האמת. כלומר, אתה יכול להיכנס, אם הוא עשוי נכון, גם רב מילין הוא מילון דיגיטלי מצוין. הוא קצת סובל מזה שהוא, יש עליו חומת תשלום, ולכן לא כל כך רבים משתמשים בו. אבל יש המון יתרונות. קודם כל, היתרון הוא שאתה יכול, מכל שימוש, של המילה, מנטיות שלה, משורשים, מערכים, מיצורת הנקבה וכל, אתה יכול להגיע לערך עצמו. את זה אתה לא יכול לעשות במילון שהוא ספר, שהוא מודפס, הוא מאוד מאוד מוגבל בהקשר הזה. צריך ללמוד היטב איך לקרוא מילון שהוא ספר. למשל, יש להרבה, אני אתן את זה, אדבר על זה אחר כך עוד מעט, יש לאנשים הרבה, רבים קשה להיכנס ולהשתמש במילון של אבן שושן, מסיבה שאני אסביר, למרות שבעיניי הוא המילון האולטימטיבי, הוא המילון הטוב ביותר, הרחב ביותר, אני משתמש כמעט אך ורק בו, אבל הרבה פעמים כשאני רוצה להגיע מהר ונגיש לאיזשהו ערך, אז אני אפתח את מילוג או את רב מילים, ואני אמצא שם בעצם כל מה שאני צריך. מילון הסלנג שלי, למשל, הוא יצא ב-20,000 עותקים, וכשהוא הגיע עזל מהשוק, ביקשתי לא להדפיס אותו שוב, כי הוא אמרתי שבמידה מסוימת התיישן, בעיקר כי יש הרבה ערכים חדשים שאינם בו, והעברנו אותו להוצאת עברית כספר, כספר דיגיטלי עם מנוע חיפוש. אני מוכרח להגיד שהרכישה שלו כמנוע, כספר דיגיטלי, למרות שזה מאוד מתבקש, הרבה יותר נמוכה מרכישת הספר, כי בכל זאת אנשים... הרגישו בספר, מרגישים בספר שהם אוחזים בו, מדפדפים בו, נתקלים בכל מיני דברים שלא חשבו עליהם. אלה יתרונות שאין בכלל למילונים אינטרנטיים. אז אתם רואים, אני רואה בכלל עולם המדיה, עולם המדיה, עולם מתפשט, יזכו מתפשט, שאפשר להכניס, לחיות פה בשלום, גם הספר וגם האינטרנט,
גם הטלוויזיה וגם הקולנוע וכדומה וכדומה. ניסוי ותהייה, עכשיו אני ניגש למלאכת עבודת המילון, כיוון שכתבתי לא מעט מילונים, אבל שני המילונים הגדולים, על מילון הסלנג אני עבדתי שנה וחצי, על מילון הסירופים עבדתי 5 שנים, כמובן עם עוד הרבה דברים אחרים, זה לא שמי הבוקר עד הערב ישבתי ועשיתי את זה, אבל אחת הבעיות בכתיבת מילון שאין לך מקום, אסור לטעות בהחלטות שלך. זאת אומרת, אם אחד הספר, אני ראיינתי צמי מיכאל, אני יכול להגיד בספר שנקרא גבולות הרוח, הוא אמר לי, שמע, אני כתבתי ספר כמה פעמים, הגעתי לעמוד 300 והעלילה תקועה וזה לא מתקדם, והבנתי שהתחלתי לא טוב, זרקתי את כל, התחלתי מההתחלה. במילון זה לא עובד, יש המון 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 החלטות, ואני אתן אחר כך קצת דוגמאות, אנחנו נסיים ב10:50 ואני אתן עוד זמן קצת לשאלות, ו... על כל פנים, אם אתה עושה החלטה אחת לא נכונה, מבחינת מיצוב הערכים, אפילו איך לנקד אותם אפילו, איך כתיב מלא, כתיב חסר וכדומה, אם אתה עושה טעות אחת, אתה צריך להתחיל את כל המילון מההתחלה ולהתחיל לתקן. זאת אומרת, לא רוצה להגיע למצב הזה, וכמעט שזה לא קרה לי, אבל זה איזשהו דבר שמאפיין את עבודת המילון, וגם מאפיין למה היא כל כך מורכבת, ולמה היא כל כך שונה מכל דיבה אחרת. הדילמה הגדולה של מילונים עבריים, זה הפועל. מפני שפעלים זה דבר עם נטיות. כשאתה אומר את המילה ילד, אין לך הרבה בעיות. ילד, ילדה, ילדים, ילדות, ילדיך, אבל המילה ילד, אולי תכניס גם את ילדה בתור ערך נפרד, זה כבר החלטה משנית. לעומת זאת, בפועל יש המון אפשרויות, וכולן לגיטימיות. וכל מילון, שימו לב, אני מדבר כאן על מילונים עבריים, בחר דרך אחרת לאיך להציג את ה... את הפועל, וזה שינה את כל, הסיפור של המילון. אולי הייתי צריך להדגיש קודם כל שמילון, את הדבר אולי המובן מאליו לכולם, מילון הוא א' ב'י. יש גם מילונים שהם לא א' ב'ים, אבל מילון בדרך כלל הוא א' ב'י, וזה נורא מעניין, כי א' ב' זה הדבר הכי שרירותי בעולם. יש כל מיני אגדות ומדרשים, בסופו של דבר זה שרירותי, עובדה שהאלף בית הערבית שקרובה לנו שונה בסדר שלו לגמרי, אבל ברגע שמסדרים את הדברים לפי אלף בית, פתאום יש הרגשה של סדר, העולם מסתדר, והמילון מתאר אותו בצורה הכי מסודרת ומאורגנת, אבל איך להכניס את הפועל, זה כבר משנה את כל האלף בית. אז קודם כל, הראשון שיטת אבן שושן זה השורש, הוא נותן שורשים. מצד אחד, מבחינת ההבנת העברית, הדבר הנכון ביותר, מפני שהשורש הוא הבסיס לנטיות, לבניינים, אפילו לסמנטיקה, כלומר, אתה מבין את המשמעות דרך השורש הרבה יותר טוב. מצד שני, הבעיה הגדולה, יש שתי בעיות עם זה. א', להרבה אנשים קשה, הרבה אנשים לא יודעים איזה שורש יש להם מילה, הם רוצים לדעת, והם לא יודעים איזה שורש יש לה. אז הם לא ימצאו את זה במילון. כלומר, אתה צריך לדעת טוב עברית, ולדעת טוב דקדוק כדי להתמצא. הנה, אבל כשהוא נותן את מצא, הוא נותן את כל הבניינים. מצא, נמצא, התמצא. לעומת זאת, השיטה השנייה שאני אוחז בה במילונים שלי, זה עבר נסתר. עבר נסתר, הוא עשה. זה הצורה הבסיסית ביותר. וכאן זה מאפשר לי גם להפריד לבניינים, כי בעיניי, מצא והמציא זה שני ערכים נפרדים. יש להם משמעות שונה, זה שהם אותו שורש, זה נכון, אבל השימושים שלהם כל כך שונים. אז המציא יהיה באות ה', מצא באות, יש כאן טעות, מצא באות מ', ונמצא באות נון וכדומה. יש שיטת ההווה, שזה שיטת מילון ההווה של בן, שושנה בת, שאחיה, איתן אבנאון גם אימץ, הבינוני, ממציא, הולך, בא. אני מאוד לא אוהב את השיטה הזאת, אני חושב שהיא מאבדת החיוניות שלה, יש לה נימוקים משלה, אבל אני, בחוץ מזה, היא יוצרת גם מצב ש... למשל, לאות מם, היא מתחילה כל כך הרבה בניינים, אז פתאום כל הפעלים הולכים לאות מם. ואחרון שנמצא בהרבה מאוד מילונים, ואני פוסל אותו לחלוטין, זה שם הפועל. בפרולוג, שהם עושים מילונים בכלל לא רעים, משום מה הם דבקים בשם הפועל,
אז אתה, הפועל, להמציא, ללכת, לשבת, פתאום, כל הפעלים בלמד. וזה, השפה לא בנויה ככה, זאת אומרת, הפיזור של הפעלים צריך להיות לאורך כל המילון. אבל אתם רואים שיש פה חמש, ארבע אפשרויות שונות, וכולן בשימוש של מילונאים שונים, על פי החלטתם. מילון הוא סיפור ההיסטוריה של השפה. הוא לא רק מעצב, הוא לא רק משקף, הוא מספר היסטוריה, וכאן התרומה של בן יהודה היא עצומה, כי זה מה שהוא עשה. 22 אלף ערכים, שאגב זה לא מעט לתקופה שבה הוא כתב את המילון, היום מדברים על כ-80 אלף מילים בעברית, יש הרבה, דעות כמה מילים יש בדיוק בעברית, אבל הוא הלך, ותראו למשל במילה הזאת מסע, שהוא מחלק אותה לשני ערכים נפרדים, כמה הוא הולך אחורנית, והוא מביא דוגמאות מהתוספתא, ומרבי יוחנן, ומכל מיני רבנים, ומהקליר, מהפיוטים שלו, מאבן עזרא, וכדומה וכדומה. זאת אומרת, והכל עבודה של בן אדם שיושב עם ספרים על שולחן כתיבה, ועובד. זאת אומרת, לא, אין לו גוגל, אין לו אפשרויות להגיע לדברים באופן נגישות מיידית. מבחינה זאת עבודה, באמת, אפשר להגיד שהוא המית את עצמו באוהלו של מילון. אז, ואתם רואים גם המון המון הערות ביניים, אתם רואים מתחת למילה מסע ב' כמה הערות משני יש, הערות אל הערות, וזה הופך להיות בעצם למילון היסטורי על גבול האנציקלופדי. מבחינה זאת זה יצירה באמת חד פעמית, כי המילונים החדשים, אין אף מילון שעושה את זה, כבר הרבה יותר מקובצים, הרבה יותר מביאים רק את הדברים המרכזיים, והוא בהחלט נותן את זה. כמובן שבמילון היסטורי של העברית, יש לנו בעברית ארבעה רבדים שונים, המקראי, המשנאי, ימי הביניים והעברית החדשה, והמילונים בזה עושה גם מילון אמת שושן, וגם מילון, בדרכו גם מילון אבנאון, ואחרים, הם מציינים מאיזה מקור זה, מה מהתנך, מה מהחזל וכדומה, וגם בזה הם נותנים איזשהו היבט היסטורי מאוד מאוד מרכזי. אז דיברתי על המילונאי כמעצב, בעצם המילונאי הוא סוג של שומר סף, וכאן אני נתתי שני מילונאים, כלומר הוא מחליט מה נכנס, ולידי זה שהוא מחליט מה נכנס, מה הוא עושה בעצם, הוא יוצר את העולם הלשוני. מרגע זה, העולם הלשוני שהוא יצר אותו, זה העולם הלשוני שקיים. יכול להיות שהוא שכח משהו, נזכיר לו, אבל זה מה שיש. עכשיו, שימו לב, יש פה שני מילונים צבאיים, ולשניהם אני נחשפתי בתור, אחד נחשפתי ואחד כתבתי, בתור מי שחקר את השפה הצבאית. בצד ימין, עמוד מתוך המילון הצבאי הרשמי, שיצא ב-99, הוא עבר כבר כמה שדרוגים או שינויים, הצבא משום מה לא מאפשר להפיץ אותו מסיבות לא הגיוניות, אבל לא משנה, וכאן הם מכניסים באמת את המילים הרשמיות, את המילים שהצבא משתמש בהם בתוכניות העבודה, בפקודות, ובחלק היותר מדעי, אפיק אנלוגי, אפיק חירום, חיל האוויר, אפנון, אפסניה, כל המילים האלה אתם רואים בצד ימין. לעומת זאת, הצד השני זה המילון שאני כתבתי, שנקרא מילון, המילון נקרא שירת הפזמניק, והוא המילון של, קראתי לו, המילון הצבאי הלא רשמי. כלומר, הם שניהם יחד, יוצרים יחד את השפה הצבאית, הרשמי והלא רשמי, הסלנג, הז'רגון וכדומה, ואין אפילו ערך אחד במילון הימני שיש במילון השמאלי או להפך. זאת אומרת, בשניהם יש איזושהי בנייה של מערכת שלמה שהמילונאי קבע אותה. המילונאי הרשמי בחיים לא יכניס את המילה אפטר. אתם רואים את זה פה, יש אנחנו לא רואים את זה בעמודים קודמים, אבל אפטר דיוטי זה כבר מילים ז'רגוניות,
וראשי תיבות, יש מילון קיצורים וראשי תיבות, גם כאן אני הבאתי בעיקר את ראשי התיבות שהם יותר ז'רגוניים ופחות רשמיים. אז אתם רואים שכאן למילונה יש תפקיד, וזה קיים בכל מילון שאתה בונה, מה אתה מכניס, מה אתה לא, האם אתה מכניס מילים ארכאיות, למשל. במילון כמו אבן שושן, יכניס הרבה מילים שכבר לא קיימות, כולל מילים ששם אחיזה חידש בספרים שלו, וכבר לא משמשות, ולא שימשו אף פעם, חוץ מבספרים שלו. לעומת זאת, במילדי שני המילונים הדיגיטליים שהזכרתי, מילוג ורב מילים, המילים שנעלמו בכלל לא מופיעות שם. אצלי, בהחלטה שלי על מילון הצירופים, אני אמרתי, אני מכניס כל מה שישראלי, דובר עברית, איש תרבות פחות או יותר, צריך להכיר, או אמור להכיר, גם אם הוא לא תמיד מכיר, אבל לא מה שלא בשימוש בכלל. אני לא אכניס את זה, כי זה לא התפקיד שלי. ולכן יש, אני אומר את זה מפורש, אלפי ביטויים במקורות, בתנך ואת זה, שלא הכנסתי. כי רציתי, הייתה לי מטרה מסוימת במילון, אבל ייתכן שמילון צירופים, יש לי מילון צירופים, צירופי מקרא, למשל בבית שכתב רמי דיין, שבו הוא מכניס הכל. ומי שרוצה ללמוד את עולם הצירופים בתנך, ילך למילון שלו. טוב, כאן יש, אני לא אכנס כאן לא על בשיטת העבודה, אבל תראו כמה שלבים יש, וכל שלב, השיטה הזאת ברורה מאוד בכתיבת מילון, כל שלב צריך לעשות, ורק כשמשלימים אותו, עוברים לשלב הבא. זה דומה לפרויקטים רבים אחרים. אתה לא מערבב פרויקטים, אתה לא מערבב החלטות, אתה לא מתחיל לכתוב את המילון ואז חושב איך לבנות אותו, וכאן אני כיוון שזה גם מוקלט, אז אפשר לראות את לעצור ברשימה הזאת וקצת יותר ללמוד אותה, אבל מאיפה אוספים את החומרים למילון? נקרא את מילון הצירופים, כאן יש לי, אתם רואים שיש פה שבעה סוגי מקורות. בעצם כשאני כותב מילון, אני מתחיל לאסוף, להזרים אליי מקורות, מקורות, מקורות. קריאה של המון ספרים, קריאה, מעבר על המון חומרים, מעבר על מילונים, קראתי מילונים קודמים, עברתי על כולם לראות מה אני לוקח, מה יש לי, מה אין לי. ישבתי בחמש שנים האלה, שימו לב, מול הטלוויזיה, כדי לקלוט באוזן צירופים שלא עליתי עליהם. זאת אומרת, 200 ספרי מחקר ומילונים בעברית, 140 מאמרי מחקר, 100 ספרים באנגלית, מילון, עיזבון שקיבלתי במתנה ממשפחת שטל, ללא בקשת תמורה אפילו, רק אני אתן לו קרדיט מלא, ובעיניי מילון הצירופים זה יצירה של שנינו, אבל הוא איננו איתנו. אחר כך מתחילים לעוף, לבוא אליי התגובות מהיועצים, והם משנים את המילון, ובסוף יש ציטוטים. אז הושבתי ידיד שלי שכבר לצערי נפטר, המשורר עוזי בהר, אמרתי לו, יש לך שנה, קח סכום כסף מסוים, ותעבור על ספרים בעברית, ספרי שירה ופרוזה, תוציא לי ציטוטים. הוא התחיל לעבוד על זה, אחרי 5,000 הוא בא ואמר לי, נשברתי, אני לא יכול לקרוא כבר כלום, חוץ מזה, אז, אבל גם מה שהוא עשה, הוסיף הרבה מאוד. אז כמו שכתבתי, מן הגורן ומן היקב, המילון, בכלל מילון, יש בו איזשהו יסוד אקלקטי, במובן הטוב של המילה. כלומר, כאילו לכאורה, סלט כזה גדול של כל מיני חומרים, אבל הוא מתארגן בזכות המבנה של המילון, והאלף בית הוא מתארגן למשהו. זה מבנה של ערך מילוני, תראו כמה חלקים, ובמקרה מתוך מילון הצירופים, ארץ הקודש, יש לערך אחד, הערך הוא ארץ הקודש. המקורות היהודים, איפה הביטוי ארץ הקודש מופיע? ברד"ק, לא משנה. איפה מופיעים ביטויים לועזיים מקבילים? בלטינית, באנגלית, בצרפתית. הערות היסטוריות, תוספות, העשרות, הערות לשוניות, התייחסות לצירופים, לצירוף אדמת הקודש בזכריה, שאולי זה המקור של ארץ הקודש, אבל אני לא הכנסתי אותו, כי היום לא משתמשים במונח הזה, הפניה לערך אחר, וכמובן גם איזושהי ציטוט
ציטוט מדגים. לא בכל ערך יש כל כך הרבה מרכיבים, בכוונה לקחתי אחד שיש בו באמת עושר רב של מרכיבים, אבל כדי להכין את זה כמו שצריך, ואני מזכיר לכם ניסוי וטעייה, אני תחילה צריך לאסוף את כל אחד מאלה, ורק אחר כך להתחיל למנות מהם את המילון. ההגדרות, כיצד מגדירים, כתבתי את זה בצורה קצת ארמית, שימו לב מה זה ההגדרות, מה זה בעצם הגדרה? הגדרה היא הדרך שבה המילונאי מבין איך משתמשים במילה, אבל יש פה קץ, כי ברגע שהוא כתב איך אנשים משתמשים במילה, זה כבר נורמטיבי, זה כבר אומר לאנשים מה משמעות המילה. מה אנחנו עושים הרי כשאנחנו רוצים לדעת משמעות מילה? הולכים למילון. ומה שכתוב שם, זאת המשמעות. אז יש כאן משהו מאוד מאוד עדין איך יוצרים הגדרות. כאשר לזה נוסף מה שאנחנו קוראים פוליסמיה, שלמילים רבות מאוד יש יותר ממשמעות אחת, אבל בתוך אותו הקשר, בתוך אותה קטגוריה, זה לא משמעות מקרית זהה. הנה למשל המילה אם, אחד הנקבה בהורים, זה עם ציטת המשמות, השנייה נקבה בבעלי חיים, שלוש, בצל או פקד בשורשו של האדמה, אם הבצלים, רחל אמנו, אישה שיצא ממנה שבט או עם, מקום העובר במאי אמו, זה כבר משנה, זה בא מ... אני חושב מאבן שושן, אתם רואים שזה היסטורי, שיש דברים כבר שלא מוכרים כל כך. מטרופולין, עיר וים בישראל, מקור וסיבה וכדומה. יש פה שמונה פירושים. עכשיו אני אתן דוגמה ממילון הסלנג. לפועל לתחון, במילון פורמלי, יש משמעות אחת, לקצץ לחלקים קטנים, אם זה בשר, אם זה קמח. לתחון בסלנג יש לו 9 משמעויות שונות. 9 הגדרות. הוא גם לדבר הרבה, הוא גם לאכול בצורה מסוימת, הוא גם להרוג מישהו או להתעלל במישהו, לתחון שמירות כמו בצבא, יש לו גם משמעות מינית, זאת אומרת, גם כאן אתם רואים שהגדרת המילון והתפקיד שלו והגבולות הגזרה שלו גם יוצרת את ההגדרות הפנימיות שלו. הרבה אטימולוגיה, כאן אני אקצר קצת, כי אני רוצה, אנחנו בעצם מתקדמים, מתקרבים לסיום החלק הזה לפני שיוערות, אם יהיו, אבל מילון אטימולוגי הוא מילון שמביא, כמו שאמרתי, מהיכן מגיעים הדברים, אתם רואים עגלות, יש פה סימן עגול, זה סימן שזה עברית החדשה. עגלן משולש של נקודות, זה מימי הביניים. עגלת, שיירת של עגלות, זה עברית חדשה וכדומה. אגם זה כבר מביא אותנו למקומות אחרים. כך שאתם רואים שרק הנקודות האלה והדוגמאות והמובאות כבר נותנים לנו את איזשהו יסוד אטימולוגי, וגם, ומה שעושה אבן שושן, וגם עושה מילון, המילון האטימולוגי היחידי, לא רואים פה כמעט כלום, כי לא כתוב כלום, אבל אני מראה ספר חשוב, שאני משתמש בו הרבה מאוד, הוא המילון היחיד האטימולוגי בעברית, שהוא בעצם באנגלית, אבל של שפה העברית, של ארנסט קליין, הוא כתב מילון ענק של השפה האנגלית, אטימולוגי, הוא היה אטימולוג, מה זה אטימולוגיה? חיפוש מקורות המילים, מאיפה הם התגלגלו, ואחרי שהוא סיים 40 שנה של המילון הצדל האנגלי, ישב 10 שנים, כבר אדם מבוגר, כתב את המילון הענק הזה, המילון לא שלם, אנחנו עדיין מצפים למי שירים את הכפפה ויעשה מילון אטימולוגי מעודכן, כי יש המון מחקרים חדשים, בינתיים זה המילון היחיד שיש לנו. ולעומת זאת, אני רואה כאן, למשל, בדוגמה ממילון הסלנג שלי, לא, סליחה, זה מילון הצירופים, לא משנה, כי מילון הסלנג יש גם קצת ביטויים,
אני מראה על המקורות סוג אחר של אטימולוגיה, וזה מאיזה שפה זה הגיע. כי בעיקר בתחומים שאני כתבתי מילונים, צירופים וסלנג, ההשפעה והמקורות של שפות אחרות היא עצומה. זאת אומרת, אנחנו בעצם לוקחים בלי סוף משפות אחרות, ואני עבדתי על זה שכאשר יש מה שבא משפה אחרת, אני אביא לאנשים מאיזה שפות זה בא, באיזה דרך זה, איך אמרו את זה בשפה האחרת וכדומה, למשל, מה אוכל אותך? כן? ביטוי מה שיומיומי, יידיש, ווס אס דיך, אנגלית, ווס איטינג יו, כן? זאת אומרת, אני רואה, רגע, לא קיבלנו את זה ממישהו, לא המצאנו. לעומת זאת, מה אומר אומן דבר, זה תנ"ך, אני נותן בדיוק את, את הפסוק בראשית מ"ד 16, מה אני אגיד לך, מה איתך, מה מצבך, זה בא מרוסית וגרמנית וכדומה. זאת אומרת, המקורות השונים, החשוב, לי היה חשוב, כמילון אטימולוגי מבחינת התפיסה שלי, במילונים שאני כתבתי, שאנשים ידעו בדיוק מאיפה זה בא, עד כמה שאני יכול לדייק, ועל פי התגובות, שמילון הצירופים אגב מתקרב ל-30 אלף עותקים, אני בהחלט לא ביקשתי להפסיק להדפיס אותו, ועל פי התגובות כנראה שהוא די השיג את מטרתו. מילון גם כבית ספר לדקדוק, כספר דקדוק, אתם רואים, זה דווקא ברב מילים וגם אצל במילוגוסים, בסוף אתה נותן את כל החלק הדקדוקי, הרבה יותר דברים אפשר לתת במילון האינטרנטי, אתם רואים את היתרונות. מילים נרדפות, צירופים, חריזה, כן? תרגום, איך זה בשפות אחרות, והדקדוק ברב מילים שהוא תרומה מאוד מאוד חשובה. והציטוטים שכבר דיברתי עליהם, אז אני אסיים בנספחים שונים, וכמובן התיישנות, אדי פולו זה ביטוי שהתיישן, אבל החלטתי להכניס את זה למילון צירופים, כי זה משקף את התקופה, את משחקי ילדים, או אדומים לאנשי הפועל, הפועל, כך ש... והדוק גם כן. היום לא אומרים אדוקים, אומרים דוסים, או מכל מיני צורות אחרות, זה במילון סלנג, כן? זה ברור. אז אני אסיים את החלק הזה בעקרון המסעית, שהגתה ידידה שלי, שהיא גם מילונאית, שמה נרי סבניה גבריאל, והיא יצרה מילון צירופים עברי-אנגלי, היא מתרגמת במקצועה, היא גם העלתה אותו לרשת בשם דיקשונרי, והיא אמרה לי לכתוב מילון, יש לו סינדרום המסעית או עקרון המסעית, ומה זה? אתה כל הזמן מרגיש שהוא לא שלם. אתה כל הזמן מרגיש שאפשר להשלים אותו, ולכן אפילו שכבר הספרים על המסעית ורצים לחנויות, אתה עוד תרוץ אחרי המסעית כי אתה רוצה לתקן משהו. אז באמת רצנו על פני הדברים, תודה רבה, הנה זה הביטוי לתודה רבה, זה הערך תודה רבה במילון הצירופים, אתם רואים שהוא בא מגרמנית ומרוסית, אני כותב שזה נשמע לפעמים כאירוניה, כלומר אני משתמש גם בשימושים שונים בערבית, ומאיפה זה בא? הברכה מצויה בפתיחת איגרת של ריבל משנת 1823, המודה על ספר במילים, ותודה רבה לך, ויש גם ציטוט מדוד גרוסמן. אוקיי, אני אסתיק עכשיו את השאר, סטופ שאר, ואני רואה שיש פה הרבה מאוד אנשים, זה מאוד מאוד משמח, אתכם גם, אני משאר שם בפרויקט. אז יש לנו כמה דקות לשאלות. הנה, אלת ברגר פה, והיא לא מראה את פניה, לא בסדר. אוקיי. אז אני אגיד תודה רבה, רובי, מאוד מעניין, ובאמת גם זה הזמן, אם אתם רוצים ככה לפתוח מצלמות, שנראה מי נמצאים, ופשוט אם למישהו יש שאלה, פשוט תעשו unmute ותשאלו. וישאל, אם יש. אני רוצה להתחיל בשאלה מטעם פרויקט בן יהודה, שלום רוביק. כן, שלום. רציתי לשאול אם תוכל להגיד איזה מילה על השימוש שאתה עצמך, עושה בפרויקט בן יהודה, עושה ועשית? אני עושה בהחלט שימוש בפרויקט בן יהודה, מאחר שיש, אני נשאל הרבה, וזה גם מעניין אותי, אני עושה הרבה במילים.
אני בכלל מאמין שמילה זה הלב של השפה. המילים, עם כל הכבוד לדקדוק ותחביר, זה הראש, הלב זה המילים. והרבה פעמים מעניין אותי מילים הצירופים, מתי התחילו להשתמש בהם. וכאשר אני מזהה מילה או שאיננה במקורות, אבל אני כבר מרגיש שיש לה קילומטראז', אז אני מסתכל איך היא מופיעה בפרויקט בן יהודה, וגיליתי שם המון דברים מאוד מאוד מעניינים. למשל, נשאלתי על הביטוי גנבי סוסים. וזה ביטוי שבא מיידיש, והיידיש לקחה את זה מרוסית, אבל עניין אותי מתי התחילו להשתמש בזה בעברית, ואכן התברר שמי שמשתמש בזה בעברית, זה או כותבים בעברית שהגיעו מיידיש, או מתרגמים מהיידיש. ואצל שלום הלחם יש את זה, אצל יוד למד פרט, ובצורה אחרת לא הייתי מוצא את זה בשום פנים. אז זה שימוש מאוד מאוד מרכזי בעבודה שלי. יש כאן שאלה בצ'אט, למה לא הזכרת את מילון גור? שואלת מקלידה. מילון גור הוא מילון בסדר, אבל הוא מילון שמאוד מאוד התיישן, ויש חשובים ממנו וגדולים ממנו, והוא לא היחידי, יש מילון אלקלאי. למשל, גם אותו לא הזכרתי, והוא יותר רציני ממילון גור. אני לא מזלזל בעבודה של יהודה גור, כמובן, חס וחלילה. אבל אי אפשר לדבר על הכל. אין לו ייחוד. הייחוד של אבן שושן זה האולטימטיביות שלו, והייחוד של בן יהודה עליו דיברנו, והייחוד של הדיגיטליים הוא בדיגיטליות, כן. אז על אלה אני התעקפתי. כן? אין עוד שאלות? אני שאלי שאלה, דיברת על יועצים ומילים, אפרופו המילים, למי יש את המילה האחרונה? איך עובדת הדינמיקה כשעובדים עם יועצים ומתייעצים ומקבלים, זאת אומרת, האם יש איזה דין ודברים? אני פונה ליועצים בתחומים שאני לא בקיא בהם, ויש רבים כאלה. מי שיש את זה דימו שאני יודע הכל, ממש ממש לא. ואני לומד מכל אדם. כאשר המומחה שלי ללדינו כותב לי שביטוי מסוים מקורו בלדינו וכותבים אותו ככה, אני אתווכח איתו. אני לא עושה עליו עבודת בקרה. לפעמים יש פה ושם מתעוררת השאלה שאני חוזר אליה, אבל כקוריוז, ביקשתי מהיועץ שלי ליידיש, שהוא איננו איתנו, נפטר לא מזמן, יוסף גורי, הוא היה גם לרוסית, ובמילון הסלנג הייתה המילה קיבינימט. ואמרתי לו, אני רוצה שישראלים שאומרים קיבינימט ידעו מה הם אומרים. הוא אומר לי, אני לא יכול, זה כל כך גס. אמרתי לו, תשב, תכתוב, לא מעניין אותי, תעצום את העיניים. זה מאוד מאוד גס. אבל עכשיו אני יודע שאנשים שיקראו את המילה קיבינימט, לפחות ידעו כי רוסים, בקיבינימט קצת נזהרים, כי הם יודעים שזאת משמעות מאוד מאוד מינית, מאוד מאוד בוטה. זהו, אין יותר שאלות? הכל ברור? רוצים להתחיל לכתוב מילונים? אל תתחילו, חבר'ה, יש דברים יותר כיפים לעשות בחיים. מה המילון הבא שלך? אני אספר. זה לא בדיוק מילון. קודם כל, אני פרט להזירה הלשונית שכולם מוזמנים להירשם לניוזלטר, יש לו דיבור של 10,000 מינויים, אז כל אחד ברוך הבא. הספר האחרון שלי נקרא, שכתבתי, שיצא כבר, יצא במרץ, מסעותיים העברית, שזה מין ביוגרפיה מסעית, ממואר שהוא גם מסע, בהי כמובן, לא בעין, אבל גם בעין, שמשלב את חיי, כל מה שקרה לי בחיים, עם השפה ועם התרבות ועם הדור שלנו, הרבה ספר מיוחד, מאוד חשוב בשבילי, הוא נולד רק בזכות הקורונה, כי פתאום היה המון זמן. ואני בתוך שלושה פרויקטים חדשים, שאחד מהם הוא ספר פתגמים רוסיים, יחד עם סופר, עבודה משותפת עם הסופר בוריס זיידמן, סופר שכבר היה פעמיים ברשימה הקצרה של פרס ספיר, אדם מאוד מאוד רציני, ונוצר במעניין באמת קשר מיוחד, ויש לנו שם כ-600 פתגמים ברוסית, שאנחנו מביאים את כמובן אותם, מה הם אומרים בעברית,
וביטויים מקבילים בשפות אחרות, אם יש, שמביעים רעיונות דומים, כי זה מאוד מעניין בתחום הזה של צירופים, רעיונות דומים. והספר הזה הוא בהוצאת פרדס, והוא יוצא, הוא כבר גמור, הוא מוכן, אבל צריך לעשות ממנו ספר, אז זה בטח ייקח כמה חודשים. אז זה למשל אחד הפרויקטים שאני עובד, חוץ מזה, אני עובד על ספר ילדים שביעי, אחרי 6 ספרי ילדים שכבר יצאו, ושהם רובם עוסקים בתוך השפה, והעיקרון בהם הוא אחד, וזה כבר לא קשור למילונים, שאל תדברו אל ילדים בשפה של ילדים. הם לא מבינים מה אתם רוצים מהם. דברו אליהם כמו שאתם מדברים אל חברים שלכם, הם יבינו הכל, ואז גם השפה שלהם תהיה יותר עשירה, וככל שהם ישמעו יותר בבית ויקראו יותר, שפה שלהם תהיה יותר עשירה, כי הדבר שבאמת מציק לי בעברית, כאן פרויקט בן יהודה עושה עבודה אדירה, זה לא הסלנג שהוא דבר חשוב בפני עצמו, ולא המילים הלועזיות, אפילו לא הרשתות החברתיות. מה שמטריד אותי, שאנחנו מאבדים נכסי תרבות. אנחנו מאבדים אותם, ודורות חדשים לא מכירים נכסי תרבות בכלל, ובשפה מילים נעלמות, מילים שאנחנו גדלנו עליהם, לא מכירים אותם, הפכו להיות מילים שפסיכומטרי, שאתה לומד ושוכח, צירופי לשון שנעלמים, למשל, מסתובת אנשים מלומדה, לימדתי בבית ספר בית צבי, 40 תלמידים, אף אחד לא הכיר את הביטוי הזה. ועשיתי, פניתי לקהל קצת יותר מבוגר באותו יום, זה במקרה הייתה לי הרצאה בדרום, כולם הכירו. אז בשידור חי ראיתי איך ביטוי נעלם מהשפה העברית, וביטוי כל כך חשוב וחד פעמי. אז זה מה שמטריד אותי. ואם לא הגענו למצב שנער בריטי, לפחות לפי המיתוס, חייב להכיר את שייקספיר ואת השפה שלו, ולדעת לדבר בציבור, אז אנחנו רואים מי מגיע לכנסת, אני לא, מקווה שאני לא מעליב אף אחד, ואיך הם מדברים, ומה השפה שלהם, כי כל אחד מביא מה שיש לו מהבית, וכנראה שזה לא מספיק. אוקיי. אני רוצה להוסיף אנקדוטה קטנה רגע, שאולי... אסף, יש לי שאלה. בעוד שאלה קצת לפני אנקדוטה. כן, מיכל. כן. דיברת על הקושי בסיום כתיבת מילון. איך אתה מחליט מתי אתה מסיים את המילון? כשאני מרגיש שכבר עוד חצי ערך, עוד ציטוט, זה כבר, זה כבר, איך אומרים, עלות שולית הולכת ופוחתת, כמו שאומרים בכלכלה, ובעיקר שאני יודע שהחשוב יותר שהוא יופיע. ואם אני שלם איתו כבר, העניין סינון המצאית הוא שאתה פעם לא שלם באמת, אבל כמה פעמים אנחנו שלמים באמת עם דברים שעשינו? גם סופר שכותב ספר תמיד הוא מרגיש, יכולתי לעשות זה יותר טוב. אבל יש רגע כזה, אני קצת בן אדם של החלטות, אז קל לי להחליט החלטות מהסוג הזה. מתי לגמור? אני גם בא מהתקשורת, ובתקשורת, הנושא של דדליין, אתה קובע מתי לגמור משהו, הוא נורא נורא חזק. אז הייתה לי החלטה מתי הוא יסתיים. ופחות או יותר בחודש שקבעתי לעצמי, הוא יסתיים. אבל זה קרה לי גם עם הדוקטורט שלי, ואנחנו יודעים שאנשים כותבים דוקטורטים בלי סוף ולא גומרים, אז זה קצת, אני יודע, מתנת אופי מסוימת, אבל אני יודע שיש כאלה שמאוד קשה להם להשלים עבודה כזאת. זה איך היא לא כל הזמן מוציאה מהדורות חדשות, או שהיא בדיגיטלי, מוסיפה? הדיגיטלי, אתה יכול להתעדכן ברמה יומית. זה אחד היתרונות הגדולים שלו, אתה כל הזמן יכול להתעדכן. אני יכול להוריד טור לאתר שלי, ומישהו יעיר לי איזה הערה על טעות דפוס או על טעות עובדתית, והיא מיד מתוקנת. זה, אין לך על מה לעשות בספרים, וכבר לא עושים מהדורות, כבר מפיסים אותו דבר כל הזמן, כי מהדורה זה להתחיל את הכל מאלף. המושג מהדורה נעלם מתחום הספרות. יש רק הדפסות. כך שמבחינה זאת, העניין של העדכון הוא מאוד מאוד בעייתי כשמדובר באמת בספר, והוא בכלל לא בעייתי כשמדובר בדיגיטל. דיברת על מילוני סלנג שיש מושגים בהם שהם כבר לא מתיישנים וכבר לא בתוקף. חוץ מ... יש מילונים שממש מתארכים נכון לתקופה זו וזו, בדיעבד אומרים מיושן, ארכאי...
כן, לא, תראי, מאוד קשה, מאוד לא רצוי גם יותר מדי לנסות לדייק. אני נשאל המון מתי התחילו להשתמש במושג מסוים או בבינת סלנג מסוימת, ויש לי דרכים לאתר את זה, אבל אני תמיד אומר שזה בערך. כי גם מילון, צריך למשל במילת סלנג שנפוצה, שנכנסת, אז היה לה תקופת דגירה, שהיא הייתה בתקופות, באזורים יותר מצומצמים, ולא הכירו אותה, ויש המון תקופות דגירה שלא מפשילות, המון מילות סלנג נולדות ומתות, אז להחליט, אז אני עדיף לקחת את זה ממתי שזה פתאום מרגישים שזה התפשט, זה לא אומר שזה נולד אז. אבל פחות או יותר אנחנו יודעים שאדי פולו היה בשנות ה-50 והיום הוא לא קיים. למשל, כדוגמה. אז, או המילה, סליחה על הביטוי, מחורבן, היא כבר משנות ה-20 של המאה הקודמת, כי יש עדויות לזה. הרבה פעמים אין לנו עדויות, אבל יש לנו כל מיני דרכים לדעת. גם זה, יש לנו היום פרויקט נוסף, מדהים, עיתונות עברית היסטורית. מי שלא מכיר את זה, שייכנס, זה חופשי, ושם כל מילה או צירוף שעולה על דעתך, אתה כותב, אתה מגלה איך היא יופיע בעיתונות מעד אמצע המאה ה-19. והוא גם מאוד מאוד נגיש, והוא מאוד מאוד מהיר. אני, כמו פרויקט בן יהודה, גם בו אני משתמש בהרבה מאוד, והוא נותן אינדיקציות מתי התחילו להשתמש במילה, מתי בטוח לא השתמשו בה. כלומר, יש לנו היום הרבה יותר כלים באמת להבין מתי, וזה נכון גם לגבי פרויקט בן יהודה. כלומר, כשאני מגלה משהו אצל שלום הלחם, זה המאה ה-19. כשאני מגלה משהו אצל סם החיזר, אז אני יודע שזה יותר חדש. אתה יכול להזכיר שוב את השם של הפרויקט? עיתונות עברית היסטורית. כל אחד שיכנס יכתוב את זה, הוא מיד נכנס, זה חופשי לכל, זה אוניברסיטת תל אביב. פרויקט יוצא דופן. פרויקט שלישי, שאני לא עוזב אותו על בסיס יומי, זה פרויקט השו"ת, שנותן את כל, וכמובן שהשימוש בו בכתיבת המילונים שלי הוא עצום, וגם בשאלות שאני נשאל, כל הדברים שאני כותב, פרויקט השו"ת, אני נכנס אליו על רמה של כמה פעמים ביום. כל, כי יש בו את כל הכתבים היהודיים מאז התנך ועד ימינו, במנוע חיפוש מאוד מאוד יעיל. רציתי רק... אתה שהתכוונת, זה עיתונות יהודית היסטורית, לא עברית היסטורית, נכון? עיתונות יהודית היסטורית. כנראה שאת צודקת, כן, זה לא לנגד עיניי כאלה, כן. יכול להיות, כן. רציתי לספר שבפרויקט בן יהודה, היצירה הכי נקראת באתר, כן. בין היצירות הנקראות כמובן לבדי של ביאליק ורק על עצמי לספר ידעתי של רחל והנסיך הקטן וכל מיני כאלה, אבל היצירה הכי נקראת היא יצירה שאף אחד לא שמע עליה, והיא הכי נקראת, והיצירה היא אוצר המשלים והפתגמים מאת ישראל חיים טוויוב. ישראל חיים? טוויוב, טוויוב. טוויוב, כן. יוד חן טוויוב. טוויוב, טוויוב, כן. ומה שמעניין זה שאף אחד לא שמע על הספר הזה, ואף אחד לא מחפש אותו באופן מיוחד. מחפשים צירופים. דיברת על זה כמה פעמים, על איך אנשים מחפשים צירופים, לא יודעים צירופים וכו'. תאר לך שעל אף שאף אחד לא מכיר את הספר הזה ויודע לחפש אותו, רק מזה שמגגלים צירופים שונים וניבים בעברית, ובגלל שבטקסט הזה יש אלפי ניבים, מובאים עם המקורות שלהם וכו', מגיעים שוב ושוב לטקסט הזה, עד כדי כך שקוראים אותו יותר מביאליק, יותר מרחל וכו'. אז אנקדוטה על החשיבות של זמינות דיגיטלית, ואגב, הוא לאו דווקא הספר פתגמים הכי טוב, הוא פשוט זה שקיים דיגיטלי. אז זהו, אז בוא נסיים באנקדוטה על טוויוב, או טוויוב, איך שלא נקרא לו, אבל באמת נסיים. הוא היה אויב גדול של בן יהודה, והוא נלחם במפעל חידוש מילים של בן יהודה בחירוף נפש, והדוגמה שלו הייתה, בן יהודה חידש את המילה רצינות, הוא לקח את זה מערבית, והוא אמר, רצינות, זה מזכיר לי שמן קיק, כי איך אומרים שמן קיק בלטינית? רצינוס. אז מכירים את זה מהשיר של אלתרמן. אז טוויוב, איך אומרים? כולם זוכרים את בן יהודה, וכולם אומרים רצינות, וטוויוב שוכחים, אז טוב שאתם מזכירים אותו, כי היו הרבה אנשים שעשו עבודות מדהימות, והם נשכחו בתקופות האלה של דחיית הלשון, חייבים לזכור אותם, ומבחינה זאת באמת האינטרנט הוא כוח עצום, כי ברגע שזה קבור בספרייה ומלא אבק, אף אחד כבר לא יגיע לזה. טוויוב כאן.
תקנים אותי. אוקיי, אז תודה רבה לכם. תודה לך. ונהיה בהצלחה, ולאסף, אנחנו נפגשנו בבנליר, בקבוצה מופלאה שהייתה לפני איזה 10 שנים, שעסקה בעברית, ומגיע לכם פרס ישראל, הגיע הזמן. אז שלום לכולם. תודה רבה. תודה רבה.